טוב, כמו שראיתם עכשיו, אנחנו הרגנו את שתיהם. עוד פעם יש בעד במיקרופון, אז בתחילת כל סרטון זה לא מקליט. אוקיי. The blue room was attacked last night. Everyone survived. An alarm is going off. Go outside, check it, be careful. בוא, אתם רוצים לצאת גם או שניתן לה? וואו. בלוקי מארט. או, לארי סקרי, אוקיי. Scary Larry is coming this way. Escape now. כי אתה לא עושה ספרינט. אוקיי, אני בפנים. לא משנה, אין ספרינט. The sewer is flooded. אל תיפלו, זה מינוס 30 אנרג'י. אוקיי, יופי, אוקיי. גם אותי. לא, האמת אני לא צריך. אני לא צריך. כן, אני בסדר. The sewer had drained. אוקיי. אוקיי, הצלתי אותך. תעשה לו, תרפא אותו. נשארה מאחורה. לא נפלתי. נפלתי. עזרה, נתקעתי בלמעלה. אני לא צריך הילה, אני לא צריך. אני יותר מחצי. אתה צריך לאכול. נכון, כי אתה מרפא, אתה לא. אני יכול איכשהו לתת לך אוכל? עידו, אני יכול להאכיל אותך? פאק. לא. עידו, תן ביס. טוב, יאללה. נראה לי אנחנו אמורים לעלות על זה איכשהו. על הלבן הזה. טוב, אז מה עושים עכשיו? כאילו סקרי לארי פרץ למשחק. טוב, יאללה, בוא נשאר ביחד אחד ליד השני. אוקיי. סקרי לארי. אתה תתחבא מאחורה, עידו. רשום רן. אני יכול ללחוץ על... טוב, רשום רן, מה אנחנו אמורים לעשות? בואו. לזה? לא. תרפא אותי? לא, האמת לא צריך. איפה הוא? נו.
My name is Larry. עידו, אתה יכול לעשות לי היל? אבל זה לא משנה, אתה לא יכול לעשות לעצמך היל. I hope this doesn't tear you to... או... אוקיי. טוב, בסדר, אני סבבה. אוקיי. You're making me extremely angry. וואו! אוקיי, תיזהרו. תרפא אותי, אני 10, אני לא רצח. עידו. טוב, אומייגאד, עידו, אני very low energy. לא, כי זה לא נתן לי להתחמק. כאילו, לא הייתי בתוך הקו שלו בכלל. אוף. רגע, איך אני עושה ספקטייט? מקס אנרגי. שמונה, 7, 6, 5. מה קורה? למה זה? מה? כן, אוקיי, בסדר. זה היה חלק 3. אני הפסדתי והם לא. ביי.